ברוכים הבאים, התאספנו כאן היום כדי לשמח ולכבוע תורה הזכה, לכבוע תורה התורה. היום בשמחה וששון נקבל את החומש הראשון. שש שנים חיכינו עד אשר ליום הזה זכינו, הדדנו שיר נרון לכבוד החומש הראשון. נתנאל, תורת אמת לישראל חביבה, תורה על לומדיה מתוקה, תורה על תלמידיה. דור ודור ממשיך בלימוד התורה בזכותה עם ישראל חי וקיים, יהיה רצון שנזכה לראות בנים ובני בנים העוסקים בתורה. שם תקי איזה כן